באווירה אחרת, מוסיקת הקלייזמרים המסורתית הולכת ונעלמת. במרתף ירושלמי, בלב שכונה חרדית, מנסים מוסיקאים דתיים וחילוניים להחיות את הניגון. איציק אלפרין ביקר אצל המוסיקאים המחתרתיים. אוירו, בשמחו, חוסן ויקור, כן תהיה לנו. מה הקשר בין חרדים ירושלמים, עורך דין אמריקני ותיירות משוודיה וגרמניה? אז מאסטר, בסדר? משתו השם, ברוך השם, ברוך השם. את התשובה לזה תוכלו למצוא ביאן גידיש, האנדרגראונד של התרבות הנשכחת. זה קורה בכל מוצאי שבת. בחדר תחוב, בין ארונות מלאים בספרות יידיש, מתרכזים אמני קלייזמר מכל העולם, בהתנדבות מלאה. שרים, רוקדים, ואפילו הצגות יש. כי עכשיו טרנד האנדרגראונד חובש טריימל ויוצא למרד הקלייזמרים. החלק שלנו זה שאנחנו, הקלייזמרים שלנו, שתמיד קלייזמר ויידיש הלכו ביחד, באים מפה, אם לא כנר על הגג, אז כנר במרתף, להפריע חזרה את אלף שנות התרבות היהודית של הפיל, יידיש הנשומה. שנים שהם עובדים על הפרויקט, מסתובבים בכל העולם ומופיעים. עכשיו נמאס להם, עיריות ומשרדים שתמיד איכשהו פוסחים עליהם. ואיך זה שבישראל כולם מופיעים חוץ מהם? הם לא מצליחים להבין איך אפשר לוותר על השפה שהם כל כך אוהבים. זה השפה של הנשמה, קלייזמר זה השפה של הנשמה. ואני אומר תמיד שהציטוט מפורסם, שהיידיש זו השפה המתה הכי חיה בעולם. בורינשטיין לא מתכוון לוותר. התרבות היידיש חשובה לו, ונראה אתכם עוצרים אותו. בסופה של דרך הוא בטוח שינצח את כולם, התרבות העכשווית שלא מוצאת בעבורו מקום, ובעיקר את העמם של הישראלים. כי בורנשטיין בטוח שמה שטוב לתיירות מגרמניה ושוודיה חייב להתאים גם לנו. המבדיל בין קודש לחול.